אני נוסע בשביל לראות. מה לראות? הכל. דבר ברצינות, אחי. הכל, באמת. למה מי שלא רואה את זה לא יכול להבין מה קרה שם. מה זה זה? מה זה זה? השואה? צהריים הגענו למחנה מיידנק. הבנתי שזה המחנה הכי קשה היום. מעניין אם הם יישארו מחייכים בשלוש שעות הקרובות. מעבירים את הילדים למשאיות לעבר תחנת הרכבת הזאת כאן, תחנת רכבת האימה. ויש פה כלבים, ויש פה זרקורים. והריח של השריפה של הבשר הזה, איך מעבירים ריח? זה היה קשה, אבל זה לא היום של הבכי. מחר בטח יהיה יותר קשה. אני מסים לדייגזים. דייגזים. אם היו מומצים, את הציפורניים בקירות. אימא'לה. ממש עצוב לי שאני לא חי את זה. אני מרגיש דפוק. זה לא בדיחה מה שקורה. אוקיי, ואני רוצה שתתחילו להרגיש. לצערנו, גם היום עלינו להילחם ולהגן על מדינתנו מפני צוררינו שרוצים להשמידנו.